שלום, אני ינון, בן 34. נפצעתי בגיל 19 בצבא כתוצאה מפגיעה של טיל RPG. מהפגיעה של הטיל נקטעו לי שתי הרגליים. אני רץ, רוכב על אופניים, יצא לי לעשות סקי, לצלול. בעצם כל דבר שקשור לספורט, אני שם. הרבה אומרים לי, אתה צריך לעשות פיזיותרפיה, אתה עושה חשוב לגוף, אבל קשה לי לבוא להיכנס לחדר סגור, לעמוד שמה, ופשוט לעשות כל מיני תרגילים. אין לי בזה שום אתגר, ובטח לא חוויה, זה לא משהו חווייתי. ככל שחולפות השנים אני עושה פחות ופחות פיזיותרפיה, ואז הכרתי את בובו. התחלתי להזיז את הרגל ימין, רגל שמאל, מצאתי עצמי מזיע, מתעצבן, ופשוט הגיעו אליי, אמרו לי, טוב, תשמע, הטיפול שלך נגמר, ואתה צריך לרדת. אז אחד היתרונות הכי גדולים של זה, זה פשוט אני לוקח את הבובו איתי ביד אחת, ולוקח את ה... כמובן אני עם הפלאפון תמיד, ופשוט איפה שאני נמצא, עולה על זה ומשחק בכיף שלי, אם זה בחוץ, אם זה בתוך הבית, אם זה מחוץ לבית, זה... פשוט מדהים.